CT4 ליד חומס. לכאן העתיקו האיראנים את מושבם משדה התעופה בדמשק, ולכאן מגיעים משלוחי הנשק מטהרן. על פי הדיווחים בסוריה, יעד להפצצה, מחסן טילים ומטוסים ללא טייס של משמרות המהפכה. מעוצמת הפיצוץ, וזו עדות אולי לחומרי הנפץ שהיו כאן, נפגעו מספר מבנים סמוכים. הסורים דיווחו על 6 הרוגים. ישראל עוקבת אחרי המהלכים האיראנים בסוריה, נטישת השדה בדמשק לטובת זה המרוחק יותר, כך העריכו האיראנים, תקשה על ישראל לתקוף. בפועל, זה אינו מונע מחיל האוויר להגיע גם למזרח המדינה. האיראנים זהירים, מהלך ההתבססות שלהם לסוריה הוא עד משמעותי. בצה"ל פועלים מתוך הערכה שהסורים והאיראנים נזהרים מלהגיב על התקיפות, וגם אם כן, זה יהיה דומה לירי על החרמון שלשום. השאלה, האם הסורים מתואמים בערכה הזו עם ישראל? כן, אהוד יערי, שוב.